השנה יצאה לדרך רפורמת אופק חדש ביותר מ-300 בתי ספר. אני מרגישה יחס יותר טוב אל המורות, והמורות יותר מתייחסות אליי. כל ילד מתוך כל הכיתה של 40 ילדים מרגיש שאני איתו. אני פתאום רואה שילד נפתח, פתאום ילד שהיו לו המון קשיים, מתחיל להצביע, מתחיל לענות, מתחיל להשתתף בשיעור. זה אני חושבת בשביל מורה הכל. אופק חדש, מפנה בחינוך בישראל.